כבוד מעלת הרבנים הנכבדים, כל אחד כבודו ומעלתו, נמצא אצלנו הרב של מנצ'סטר, השם יאריך מבטו, אותה בנימים, נמצא אצלנו פה, השם אורך ימים ושנות חיים מרצון, הוא בכל יצח על הצו. כבוד הגבאים היקרים, הצופים, המאזינים, קהל הקדוש ונכבד. בפרשת נשוא, יש הציווי, כה תברכות בני ישראל אמור להם. יברכה השם בשמריך, יאר השם פניו אליך וחונקה, יישא השם פניו אליך וכו'. אומר רש"י, יברכה שיתברכו נכסיך, וישמריך שלא יבוא עליך שודדים ליטול ממונך, שנותן מתנה לעבדו, אינה יכול לשומרו מכל אדם. וכיוון שבאים לשים עליו ונוטלים אותו ממנו, מה נאה יש לו? אבל הקדוש ברוך הוא הנותן והוא השומר. הדפשט הוא ככה, יברכה השם בממון, וגם ישמור אותך שלא יגנבו לך ושלא יקחו ממך את הדברים האלה כולם. זה ראשי בפשט אומר ככה. ואפשר להוסיף ולומר עוד דבר. כתוב, וישמן ישירון ויבעת. ושלמה המלך אומר, רש ועושר אל תיתן לי. למה? אם רש בגנבתי, עושר וכחשתי. אדם יש לו עושר כבר חס וחדירה יכול... אז אומר הקדוש ברוך הוא, יברכה השם, תן לך כסף, אבל גם ישמור אותך שלא תכחש, ישמור אותך שתישאר באותו מצב שאתה נמצא, ולא תתגאה ולא תעלה לכיוון למעלה. בהמשך הפרשה כתוב, ויהי ביום קלות משה להקים את המשכן, וימשח אותו ויקדש אותו ואת כל כליו, ואת המזבח ואת כל כליו, וימשחם ויקדש אותם, ויקריבו נשיאי ישראל ראשי בית אבותם, הם נשיאי המטות העומדים על הפקודים, והביאו את קורבנם לפני השם. ויאמר השם אל משה לאמור, קח מאיתם. אם השם אומר למשה, קח מאיתם, משמע שמשה לא רוצה לקחת מאיתם, ועכשיו אומר, קח מאיתם. ועניינו כך, כשאמר השם למשה בעניין המשכן, אז משה אמר, אני יושב, שרוצה הבין נדבות, הבין נדבות. אמרו הנשיאים למשה רבנו, מה אתה חושב? אתה לא יתנו לך כסף. אנחנו נלך לעשה ונעבוד ונביא. אבל הם לא, כל השאלה דבן אלה, בוא יביאו. והביאו. עד כזה כך, והמלאכה הייתה דיים והותר. ושואל אור החיים עליו השלום, דיים והותר, מה עשו בבהותר? והם צעקו, תפסיקו לעשות מלאכה, יש לנו הרבה כסף. מה אכפת לכם? תקחו את הכסף, תשימו אותו באוצר, מה יש? אלא אז עם ישראל, יצאו ממצרים, היו קנטרנים. היו אומרים לבצלאל, את הזהב של חבר שלך, שמת אותו בהיכל, ואת הזהב שלי, שמת אותו במחסן. לכן, והותר נכנס בדיים. לא נשאר דבר, דבר מיותר. אז אומר, הם נשיאי המטות, הם העומדים על הפקודים. אומר לי, משה רבי, אני לא לוקח מכם. אתם בהתחלה לא הבאתם. אמרו, תביאו אחרים, אנחנו נביא אחר כך. אתם לא לוקח מכם. אמר לו השם, קח מאיתם. למה? אמר לו, הם למדו מוסר וחזרו בתשובה כבר. ראו שלא כדי לעשות את הדברים האלה, ראו שאם יש לנו דבר צריך מהר לתת, לא לחכות, לא להמתין, חזור בתשובה, קבל מאיתם, התשובה שלהם כבר התחבלה כלפי מעלה.
יש בגמרא במסכת פסחים, הגמרא שם מדברת וחלוקת בין רבי אלעזר, בין רבי אלעזר, בין רבי יהושע. מה עושים ביום טוב? אוכלים, שותים, לומדים, מה עושים? אז רבי יהושע אומר, שמחת יום טוב. רבי אלעזר אומר, אין לו לאדם ביום טוב, אלא או אוכל ושותה, או יושב ושונה. לא מגח, מה אתה? אתה גופני או רוחני? אם אתה גשמי, תאכל ותשתה. אם אתה רוחני, יושב ושונה. יש לך את הטבעת ואת החליט. רבי יהושע אומר, חלקהו, חציו לאכילה ושתייה, חציו לבית המדרש. חצי וחצי. אחר הגמרא אומרת שרבי אלעזר אומר כולו, רבי יהושע אומר חלקהו, אמר רבי אלעזר, הכל מודים בעצרת, דבעינן נמה לכם. זאת אומרת, בעצרת, כלומר, ביום חג השבועות, בעינן נמה לכם. הכל מודים, אין מחלוקת. אומר רש"י, דבעין הנמה לכם, שישמח בו במאכל ומשתה, להראות שנוח ומקובל יום זה לישראל שניתנה תורה בו. אומרים לאדם בשבועות, תאכל, בסדר, לא משנה מה לאכול, תאכל מה שאתה רוצה. תכף נגיע בשר או חלב, נראה עוד מעט. תאכל, תשמח, שהגוף שלך ישמח. שהגוף שלך יאמר, אה, יופי, השם נתן לנו היום הזה, נתנו את התורה. לא להצטער, לא לתענית, או לעשות כל מיני שיגופים, אלא לאכול, לשתות, לשמוח בו. אנחנו שמחים במתן תורה. שמחים ביום הזה כולו. עכשיו, מה לאכול ביום הזה? אנחנו עוד נגיע מה לאכול ביום הזה. ביום הזה בעגה באכילה. יש בעיה גדולה, מיד נגיע את הבעיות באכילה בדבר הזה כולו. אבל צריכים לשמוח ביום הזה. אומר רבי נשחי, שכתוב בזוהר הקדוש, שאדם צריך ללמוד בליל שבועות בהתלהבות, כי הלימוד המתוקן בזאת הלילה עושה פרי גדול בשמיים לטהר את האדם. וכתוב בזוהר הקדוש בפרשת אמור, חסידי קדמאי לאו עיניים בהי לליה ואבו לען באורייתא ואמרו ניתה לאחסנה ירותה קדישה לנו ולבנן בטרן אלמין. בואו ניקח ירושה לנו ולבנים בעולם הזה ובעולם הבא. וידוע הסיפור המעשה, ידוע מה שהיה עם מרן בית יוסף, מה שהיה שעם החבורה שלו לא היה מניין, ויצא המגיד מה אמר לו, כמה ששמחים בלימוד וכמה שמסערים שלא היה מניין. וכל מי שלומד בלילה הזה רשימים בספרה דרחניה, רשימים בספר הזיכרון לפני הקדוש ברוך הוא. אבל הרב אומר, בשם הארי הקדוש, החמיר מאוד בעניין השינה בזאת הלילה, יותר מליל שוענה רבה. שוענה רבה זה יום חתימה, יום הוצאה לפועל, יוצאים מהפתקאות. יותר הלילה הזה החשיבות שלו בלימוד תורה יותר מאשר, יש כמה זרפיה, יש כמה סיבות וכמה טעמים למה לא ישנים בלילה הזה. יש אומרים שיסר הרע בא ואמר לישראל, עכשיו שלושת ימי הגבלה, אל תשנו,
תתכוננו למתן תורה. טוב, אלה שמעו לקטורי מתן תורה, זה ודאי יצר טוב אמר את זה. התכוננו. לילה אחת, שתי לילות, בליל שבועות כבר הלא יכולים, אין להם כוח, הלכו לישון. עד שבא הקדוש ברוך הוא והר סיני, אין אף אחד. קולות וברקים, ואיך משה רבנו להעיר אותם. אז כיוון שלא ישנו באותה לילה, לכן, אבל לפי הזוהר זה דבר אחר. כל מה שלומדים זה כאילו עושים כתרים לשכינתה. כל כך הדבר, הלימוד הזה חשוב מאוד בלילה הזה. עוד אומר הרב בן ישעי עליו השלום, יש מחלוקת בין מרן למורם. בדרך כלל, יש לנו כלל, שבת חמור, יום טוב יותר קיל. למשל, אני אומר למשל, דוגמה, אדם אוכל עוף, יש בו עצמות. ויש בקצה השכונה, יש בגן החיות, שיכולים לאכול את העצמות האלה, אז העצם הזה הוא לא מוקצה בשבת, אפשר להוציא אותו. נאמר דבר אחר, קליפה של בננה. בן אדם לא יאכל. אבל בהמות יאכלו. יש בגן החיות, יש בגמון, כלבים יאכלו את הקליפה של בננה. אז זה לא מוקצה בשבת. ביום טוב זה מוקצה. אומר רמה לא. המרן אומר כן. למה? אומר, בכדי שאדם לא יבוא, וגיד, יום טוב, זה מותר, זה מותר, יבוא להקל כל דבר, ועל כן, בא, חכמים אמרו, יום טוב בעין מוקצה חמור יותר. היה פעם מעשה שהיה, שלא היה פה אדם כנסת, היה כנסת אוהל מועד למעלה, אוהל משה למעלה, אז היה יהודי אחד, אדם נכבד, חשוב, והיה יהודי בשם, עוד אחד היה שם חביליו, היה ידוע חביליו הזה, אז חביליו היה יושב על ידינו, והאדם הזה נכבד, הביא אותו חביליו, שיב אותו על ידי גם כן, ישב. אז אני אומר שיעור, מדבר, מדבר. ומוצאי שבועות, אני גם כן בא להגיד שיעור, מה אומר לי אחד, זה יושב על ידך? אתה יודע שהוא נסע באוטו שלו לכותל המערבי ביום שבועות? תפסיק להגיד, תפסיק להוציא דיבה על בני אדם. אבל אמרתי, למחש מהבעיה. אז אני מדבר ומדבר ואני אומר, יום טוב, זה חמור. לאדם לא יחשב שמותר להעביר אש ממקום למקום, אבל נולד אסור, אסור לסע באוטו. אומר לי אותו אדם, אדוני הרב, אני שנה שלמה יושב פה ולומד תורה אצלך. אתה פעם אחת אמרת שאסור לנסוע באוטו ביום טוב? אמרתי, ריבונו של עולם. ריבונו של עולם, מה אני צריך להגיד? אז זה להגיד דבר כזה? אז מכאן ילמד מוסר הרב שיגיד דברים, גם אם חושב שאולי אחד מהם, מהאנשים יודע, לא יודע, גם כן יאמר אותו. כמו למשל, השאלה המפורסמת עם הרב עליו השלום בעניין הגפרורים ביום טוב. אין בשום מקום בתשובות של בעלה בן ישעי שכותב בצורה חריפה ותקיפה כמו גפרורים ביום טוב. למה שהרב אחד פסק להקל? הוא אומר, על הכתוב שעשו להוציא, נולד. אמר לו אותו, הרב זה לא נולד. אמר לו, רבי נשחי, תספוס את הגפרור למעלה, בראשו נגעו, לא יחב לך היד. רק על ידי השפשוף שאתה משפשף, זה כבר יוצא לך אש, זה כבר נקרא נולד. אז במקום היחידי שהוא כותב בצורה חריפה, לאותו הרב שמכל, להגיד לו מה שזה אסור. או, אני ממשיך, או,
שכתוב ברמב״ם, היו פעם לוקחים נייר דק, לוקחים מגדלת, עומדים ליד עין השמש, מקים את זה על הנייר ויוצא. אז מי שרוצה להגיד לא, הרב פלאצ'י, זה אש, אש זה כבר אסור בדבר הזה. יש בתורה כתוב, הרבה מלאכות שאסור, כתוב לא תבערו אש. למה יצאה לא תבערו? אז כתוב ללב יצא, לחלק יצא. בדורנו זה מובן עוד יותר. היו אומרים אנשים מקודם, אתה לקח אבן, לקח אבן, מכה, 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 עד שיוצא ניצוץ של אש. היום, תק, אתה לוחץ על כפתור, מוריד אותו. סליחה, היום לא צריכים להוריד כפתור, היום לוחצים על כפתור ככה, ויוצא אש, יוצא חשמל. סליחה, יותר מזה. היום יש חיישן, אפשר להרכיב חיישן, להגיד לו, אור, מדהים, חושך, עושה חושך. נו, אמר, גם יהיה מותר, יום טוב, יהיה מותר בשבת. היה פעם רב אחד שרצה להגיד שחשמל זה לא אש. גם מה שדיברנו איתו לא עזר. הוא כתב על זה. יום אחד אמרתי לו, אתה יודע מה? אני שמעתי שביטלו עונש מוות באמריקה. אמר, זה לא צודקים. למה? לפעמים הרבה רוצחים יש, אומרים, אין עונש מוות, מאסר עולם, אחר כך משחררים אותה, אין בזה כלום. אחר כך אומר, אמרתי, ואני שמעתי שיש עונש מוות, משלמים אדם על כיסא חשמלי, קושרים אותו בשרשלאות, מדקים את החשמל, טיק, והוא נעפך לפחם, ומת. נכון? זה נכון. אמרתי, ואתה מסכים לזה להיות שם על הכיסא הזה? אתה אומר שזה לא אש. אתה מסכים לשבת על הכיסא הזה? אז זה לא. זה אתה לא מוכן. אז אם כן, זה אש. אז אם זה אש, גם העניין הזה, זה כבר אסור. אז לכן, דעת מרן, שמחמירים ביום טוב יותר מאשר ביום שבת, בשיש ויחשבו שמקלים בכל הדברים האלה כולם. למעשה, יש כל דבר שלאכילה, טוב לאכילה, זה מותר. בזמנו לא היה מקררים, לא היה פריג'דרים. היה עוף לוקחים, שחטים אותו. אם יחול חמישי, שישי, ראש השנה, שבת, שלושה ימים, מה יעשו? היו לוקחים את העוף, אז היו השוחטים פקחים. תביא להם את העוף ביום טוב, אז הם לא יכולים לקבל כסף. הם אומרים, אנחנו צריכים להוציא את הנוסות מהצוואר. ותביאו את העוף לפני כן, בערב יום טוב, ועד להוציא מהצוואר. מהדין, אם יפחו מעט מים, ויפרידו בין אפשר לשחוט, אין להם כן הנוסות גדולות. אבל הם רוצים, היו בורטים את הנוסות, שלמו על את הכסף עכשיו, וכדי שמחר נוכל לשחוט לכם את הדבר הזה. זה עושים בדבר הזה. ולא רק זה, היה תקופות, היה זמנים, שהיו שוחדים גם בהמות, אם יחול חמישי, שישי, שבת, ושיש להם לכבוד שבת, לכבוד יום טוב, יחוד להם, שיהיה להם את הדבר הזה כולו. צריך, לכן אומר הרב, צריך אדם מאוד מאוד להיזהר. עוד דבר. היום כמעט ולא עושים את זה בבית. פעם היו עושים גלידה בבית. לוקחים, עובדים, ועושים גלידה. מקפיאים את הדבר הזה. מהדין, מעיקר הדין, לקחת היום מים, לשים בתוך הקפאה, שיהפך להיות כפור, בין שבת, בין ביום טוב מותר. יותר מזה, אם אדם יש לו קוביות של קרח, אז יש לו מים, שם את זה בתוך המים, שיהיה, אז זה מותר. יש בעיה אחרת. יש קוביות קרח, שם את זה בקוס ריק. והקוביות האלה נמיסים בתוך הקוס. או, אני אומר, או,
לקח בקבוק מים, שם זה בהקפאה, לקח בקבוק קולה, שם במיץ, שם בהקפאה, ונהפך כולו נהיה גוש. מוציא אותו, שם אותו בשמש, וחם השמש ורמס. דעת רמה, דעת המשנה ברורה להחמיר בדבר הזה. מדין זה נקרא כעין נולד. דעת מרן מותר. למה זה לא נקרא נולד? מה היה מים? ננעפך ל... זה לא כמו גבינה. גבינה אתה לוקח חלב, מחמם את החלב, שם עזה לימון, נהיה לך גבינה. אחרי זה יכול להיות לך חלב? לא, גבינה, גבינה. אבל כאן אחרי שנהיה כפו, יכול... תוציא אותו מההקפאה, יפך למים. זה לא... אין בזה בעיה. אלא מה? גם לדעת המחמרים בדבר הזה, אם יש לו צורך מסוים, לצורך שבת, יום טוב, אם לא עורכים, גם רמה מקל, גם משנה ברורה מקל בדבר הזה כולו. היו פעם מקשטים את בית כנסת ואת הבתים באילנות. עד שבא הגאון מבין נאמר, מכיוון שהגויים בעת שלהם שמים אילנות לבטל. אז מקשים די בירק. והמנהג של הספרדים היה לוקחים שושנים והיו מקשים את הסבתורה או את זה בשושנים. למה? כתוב ששפתותיו שושנים נוטפות מור עובר, כל מילה ומילה שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, התמלא כל העולם כולו ריח של שושנים. אחר כך במילה השנייה מור עובר, באה המילה השנייה דחפת השושנים האלה, ונעשה, וכל העולם כולו, בזמן שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל, כל העולם כולו היה שקט. לא, אפילו השמש לא זזה, הכל שקט, כוכבים, לא בהמות צעקו, הכל היה שקט, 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 שקט. כשאמר השם, אנוכי השם אלוקיך, אמר את זה ב-70 שפות. פעם אחת אמר, אחד דיבר אלוקים שתיים, זה שמעתי, לא שתיים, 70 שפות שמעו, אנוכי השם אלוקיך. התחילו הגויים לשמוח, היהודים אומרים שהשם אלוה שלהם, השם אומר, אנוכי השם אלוקיך. אשר הוצאתיך מארץ מצרים. שמעו ככה, אמרו, זה בשבילהם, אומר, לא בשבילנו. אמרו המפרשים, אבן עזרא ושאר המפרשים, היה צריך לומר הפסוק הראשון, אנוכי השם אלוקיך שבראתי אותך. זה דבר הכי חשוב. לא, אם היה אומר שבראתי אותך, אז הגוי היה מבסוט, שמח. גם השם, גם אותי השם ברא. השם התחיל, אנוכי, השם, לקח, השם, לצדיך, וארץ, וזרם, בית עבדי, זה, את הדבר הזה להתחיל לומר, להראות שהשבע של, של כלל עם, כלל עם, עם ישראל. יש גז, יש חשמל, ויש פרימוס בדור הקודם. אז להדליק מותר, להעביר אש מותר, ולחבות אסור. שאלו פעם את הרב השלום הגאון הראשון לציון, הגאון הרב רבי בציון מאיר חי עוזאל, אמר, פרימוס, כשמדליקים אותו בזמנו, הדור החדש לא יודע, אני מדבר על הדור הישן, דווקא מנה להלכה מיד. אז לפעמים יהיה בו פחם. יהיו לוקחים מחט ושמים בתוך החור כדי שהפחם יתנקה והנפט יעלה. אז שאלו אותו אם מותר לחבות, כי רב אחד אמר אסור לחבות, אסור להדליק. אמר להם, זה נקרא ניקוי לשם הדלקה. עוד מנקה את הדל, לא רוצה לחבות, רוצה שיהיה נקי, שיבער עוד יותר טוב. זה דבר אחד. דבר שני אמר להם, זה נקרא גחלת של אש. זה לא פחם, אלא גחלת של אש.
לשמה אני אומר את זה, נפקבין כזאת. אם אדם יש לו פחמים, אסור לחבות. אם אדם יש לו פרימוס, בעיה. היום, אם אדם יש לו חשמל או גז, רוצה לעשות אורז, לבשל. אורז היום טעים חדש, רוצה לעשות. ואני אמת דוגמה, אורז. אורז הדוגמה שלו, בהתחלה מרתחים, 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 ואחר כך מנמיכים שיהיה יותר, שיהיה לאט לאט, יתבשל יפה. אז אם זה בחשמל, כל פעם שאתה מעביר גל, אתה מחווה ומדליק, וזה אסור. אבל אם זה בגז, בגז ומה שאתה מוריד ומעלה, אתה לא מחווה ומוריד, אלא אתה מנמיך את זה. אתה מנמיך לצורך האכילה, לצורך הבישור, אז זה מותר. אז זה נפקא מינה דוגמה בין הגחלת של אש לבין החשמל. אז זה לדעת ביום טוב זה חמור. הכי טוב, איך הפעם אמרה אישה אחת, יום טוב שצריכים לעבוד, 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 זה קשה. הכי טוב בשבילי זה יום תשעה באב. אין עבודה, אין כלום. לא מכילים כלום. אסור לבשל, אסור לרחוץ ידיים, אסור לצאת, רק אחר הצהריים הם מתחילים. אז הכי טוב היום בעיקר, אתה כל האחר, תכין אותו מערב יום טוב, תשים אותו במקרר, אחר כך תחמם אותו על האש, ולא תהיה קמצן, שיהיה לך אש דולק, עשים 4 שעות, מגל, תחמם את זה, ועד לא תצטרך שום שפיכות בדבר הזה כולו. היה פעם נוהגים שבליל שבועות, גם היום נוהגים, אבל פעם היו נוהגים לוקחים מגש גדול, ממלאים אותו חול, ותוקעים בו נרות. והיו מדליקים. ברגע שמגיע האש ליד החול, היה כבה. אז אם שמת למשל כוס עם חצי מים, שמת נר בפנים והדקת אותו, והגיע למטה וקבע, לא אכפת לנו. אבל הדלקת, שמת את המים אחר כך, זה נקרא גרם כיבוי וזה אסור. נרקמינה, יש היום שעונים של יום טוב, נעשו כל כך קמצנים, שעונים שיחבו את הגז, הדליקו את הגז, וזה נרקמינה. אם האש כבר דלקה, אסור לך לכוון את השעון להנמיך את זה. אני מדבר על יום טוב. ועל שעון שבת, יש רבנים, ועל יום שבת אני מדבר כרגע, יש רבנים אומרים, מותר לך לקצר את הזמן שיכבה יותר מוקדם. יש מי שאומר, לא, להאריך מותר, לקצר אסור. אני אומר, לא להאריך ולא לקצר, אלא רק לא תיגע בו יד. לא תיגע בו, זה הדבר הזה, מוקצה בין השמשות, קצה בין השמשות, קצה לכלי יומה, ועוד דבר, אתה עושה ככה, אתה חושב שאתה עושה ככה, זה כלום? מה אתה עושה? למה זה מחבר ולמה דיק? אלא כשאתה מסובב את זה, יוצא לשון מיוחדת, הלשון הזה נתקעת, וזה מחבה ומדיקה לך, ואתה בונה בשבת, וגם ביום אתה עשו לך, בבניין הזה עשו לבנות. יש לנו שתי לילות שאנחנו בדרך כלל לא ישנים בהם. שענה רבה ושבועות. כולם חווים שענה רבה, פתקה, פתקים. זה נכון, נכון. זה חשוב מאוד השענה רבה. אומר הרי הקדוש, השבועות יותר חמור מאשר השענה רבה. שאלו פעם את בן איש חי, אם יכולות האנשים לבוא וללמוד את כל מה שלומדים בליל חג השבועות. אמר להם, יבואו וללמוד רק את התנ"ך אפשר, אבל שאר דברים לא. מי שקבע ללמוד
מי שקבע ללמוד בליל שבועות זה הזוהר. והזוהר אמר ללמוד מתנה, מתנות תורה, לנביאים, מנביאים, וזה, מדרש, תביא מצוות. באים צדיקים, אומרים לא, נלמד גמרא, נלמד מסכת ביקורים, נלמד הלכות שבועות, כל אחד מחפש לו דינים אחרים. מי שקבע להישאר ער זה הזוהר, והזוהר אומר, שאני אומר לך, התיקון זהו ככה, תלמד את זה, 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 זה וזה. אתה רוצה ללמוד גמרא? בבקשה, תבוא יותר מוקדם מכל הציבור, ותלמד לבדך את כל מה שצריכים ללמוד, ואחר כך יהיה לך זמן, תלמד גמרא, אין דבר, תלמד בדבר הזה כולו. אבל את התיקון הזה, החלק מה שקבעו, לא צריכים אדם לגמור ולסדר את הדבר הזה. כתוב שאם יחול שבועות ביום ראשון, אז אסור לישון בשבת ולומר, אני ישן עכשיו בשבת, בשביל שבלילה אני אוכל ללמוד טוב. זה נקרא מכין משבת לחול. משמע מכאן, שאם אדם יושן בערב שבועות, זה עושה מצווה, אם זה לא שבת. אז לכן, בערב שבועות, טוב לאדם לישון, טוב לאדם לנוח, למה? שלא יהיה בבחינת וקובע השם יחליף הכוח. יש אנשים, ביום חול, 11, 12, לא הולכים לישון. בפרט אם יש, חוץ עם כבודכם, כדורגל, לראות, מה, עד כדורגל, עד שעה כזאת, מוחה, לא הולכים לישון. באים בליל שבועות, רק באים, מתחילים ללמוד, ושינה עליהם. מה קרה? מה קרה? איך אמר אחד, בקובע השם יחליפו כוח. אלה שלומדו כל הזמן בערב שבועות ולא ישנו, מחליפים כוח עם האנשים אלה. אלה שישנו, שממשיכים לישון. אבל זה לא, זה לא ככה. זה תשעה בערב שבועות, וכדי שיהיה לך כוח בלילה, לשבת וללמוד, כדבעי, ו... מתון מתון 400 זה שוויה. אם אני לוקח את הקוט הזה ואני מברך עליו שהכל ואני שותה חצי חצי, חצי, ממש חצי, אני נכנס לבעיה. יש ברכה אחרונה, אין ברכה אחרונה. אם אני שותה רביעית ממש, לא, לא כזית, אז אני, יש ברכה אחרונה. דבר, דבר שני, אם אני אקח את זה, זה קר. מי שטיפה, טיפה, טיפה, אחר כך שתה, אין ברכה אחרונה. אני שתיתי את זה, הביאו לי חגך כוס קפה, אבל עוד נשאר הכוס הזה פה, עם המים. מכיוון שזה ברכת עליו שהכל, והביאו לי עוד מים, הקפה זה מים, למרות שיש מי שאומש על הקפה ומרחים בורי פרי העץ, אבל לא מסכים כמותו, אז זה נקרא מים, אז שהכל. אבל אם הביאו לי לשתות, גמרתי לשתות, הכי טוב, מדם רוצה להסתלק מהספקות, תשתה רביעית, תברך בורא נפשות רבות. יבואו לך עוד כוסה, תברך שהכל. הכוסה אנחנו לא מורכים נפשות. יבואו לך קפה אחר כך, ולא היה כוס מים לידך, אם יחלמה. אבל אם אתה מסופק, פה בחוץ אין תקרה. ותכנסת בחוץ אין תקרה. אז אם אתה מסופק, יצא החוצה, יצא לחוץ, ואז ידבר. אז אתה יכול לחזור ולכל לברך על הדבר הזה. כל זה מדובר על מים, שימו לב. אכלתי עוגה, מזונות, או אכלתי עם שבעת המינים למען דאמר, אכלתי שיעור כזית, יצאתי החוצה ואני חוזר
ולא ברכת עדיין ברכה האחרונה, אני ממשיך לאכול בלי ברכה. למה? מקבע שזה משבעת הבנים, ואתה חייב לברך במקום שאכלת, על כן אתה חייב, כל זה בדעבד, הולך התחילה. אותם האנשים, שאם יש חתונה למשל, מה הם עושים? אוכלים בבית שלהם סעודה שלישית, שמים בכיס חתיכת לחם, הולכים מהבית שלהם לחתונה, לאולם או לבית של החתן, הנה, אנחנו שם, לא ברכנו בקטע מזון, אנחנו מצטרפים עכשיו אתכם לשבעה ברכות, הם טעות, זה לא ככה. אתה חייב, קום שאכלת, שם אתה ברך בקטע מזון. ולא רק זה, ברכת מעין שלוש, ברכת המזון, איך אמרו הצופות, ואכלת וסבעת, וברכת את השם אלוקיך, אמר, וסבעת, תחתוך אותו לשניים, ושב עת וברכת, ואכלת וסבעת, תחתוך ושב עת וברכת, אתה רוצה לברך בקטע המזון, תשב ותברך. לא רק זה, גם כל אכילה ואכילה. אני כשדף עמים לחתונות, אז אני לא הולך מתחלה, אני הולך כמה דקות לפני שבע ברכות. אז אני בא, מה אני רואה אנשים? מסכנים, כאילו בחיים שלו אכלו אוכל. עומדים, לוקחים ככה, בצלחות, אוכלים. תשיב לבריאות. אני אומר להם, נטילה עשיתם. ברכה אחרונה מברכים. מה אתם עושים? אין דבר, תקח, תאכל, תשב כמו בן אדם, תאכל, תברך, תעצר כל הדברים האלה כולם, בברכה ממש. אני תמיד רגיל לספר, הלכתי פעם לשתות כוס סודה. אז המוכרת הייתה לו עליכם, מסכנה, ענייה גמורה בלי בגדים. אז איך אני יכול לברך, ברוך אתה השם מולה? לא יכול לברך. אז אני לוקח כוס סודה ואני עושה ככה, להפך את הפנים שלי, צד הכביש ולברך. אז אומרת לי המוכרת, אדוני הרב, אם אתה עומד מולי, אתה רואה אפשה אחת. אם תהפוך את הפנים שלך לצד הרחוב, אתה תראה שם 100 אנשים. מה אתה מהפך את הפנים שלך? צודקת. אז מה עושים? מה עושים? יש תקנה. יש מי שאומר, תעצום עיניים. יש מי שאומר, תעשה ככה. קח את הנייר, תעשה ככה. נפקמינה, אם לפעמים באים אורחים לבית. הדרך כלל, אורח בא הבית, תתנהג כמו בעל הבית, עם בגד כמו בן אדם. אבל טוב, אם באים כעניות, מה יעשה בעל הבית? יגיד להם, לכו, לא נעים, תבין אותם. אז למרות שיודע לקדש בעל פה, ייקח ספר, ויגיד, ברוך את השם, ורא פרי הגפה, ברוך את השם, קדושה, יעשה ככה, וגמרנו. ואז ממילא, אין הבעיה הזאת. אדם נוסע באוטובוס. אז לכולם הם קוראים עיתונים מותר להם. אין דבר. אבל אני אקח גמרה, מה אתה גמרה? מה אתה אוטו? חסיד? אקח גמרה, מה יש? אקח גמרה, אבל אם לפניו יושבת אישה, לא עליכם, נו, בקיצור. אז אקח את הגמרה, יעשה ככה, אז אם אלא הוא לא רואה אותה, זה מותר. אין בזה בעיה. וגם היום יש ברחובות צפרדעים קוראים להם, למה? איזה מין פחים כאלה עם ריח לא טוב. זה נקרא ריח שבא מתוך עיפוש. אז אם אדם רוצה לברך קודש שחר בדרך, או רוצה לקרוא תהילים בדרך, הוא לא יכול לקרוא תהילים בדרך, למה שאם יש דבר כזה, זה ריח לא טוב. צריך להיזהר מהדבר הזה. היה עליו השלום הרב שדי חמד, הוא כותב, יש לו צוואה, ואני בדרך כלל את הצוואה שלו קורא בעשרת ימי תשובה. צוואה, אדם יקרא את זה, ישבר הלב שלו. אז הוא כותב שם ככה, אם הוא יהיה חולה והחדר יהיה מלוכלך ורוצים לקרוא לו קריאת שמע, מה יעשו? מלקחו סמרטוט עם נפט
וידליקו את זה בתוך החדר, ואז יצא ריח של נפט. אז מותר לברך ליד הריח של נפט. מותר לקרוא דבר תורה ליד הריח של נפט. וזה מכסה את הריח השני, ולכן מותר. היום יש להטיז את הבושם. אם להטיז בושם באוויר, מותר. אבל ביום שבת או ביום טוב להטיז על מפה או על הקמצנים שמוצאים את המטפחת שלהם, כשבאים לזרוק מעט את הבושם, זה נקרא נולד וזה נקרא חמור מאוד וזה אסור. והגמרא שאלת, אם אחד לוקח הדס, מריח אין בו ריח, משפשף אותו ויוצא ריח, אם גם כן כאן נאמר נולד, אז הגמרא אומרת לו, אין פה דין נולד, מכיוון שזה הריח תמון בו, רק ניקית אותו בניקוז, זה נקרא, זה מותר. אדם בליל בשבועות הביאו לו מילון. אני אומר, זה משל. במילון הזה ברך עליו בורא פרי אדמה, אכל מילון. אחר כך הביאו לו, אני אומר למשל, אבטיח. למשל, אבטיח, אדמה, כבר ברכתי. והמילון עוד נמצא פה. אבל אבטיח לא אכלתי. אז אני מברך רק שיחיינו על זה. היום מספרים על גאון עוזן, ספרתנו בעל הבן איש חי, אם נספר את זה פה, אנשים לא הבינו את זה. אבל היום מספרים עליו, שלא היה אוכל אבטיח, רק בליל שני של ראש השנה, בכדי לברך עליו שחיינו. שם חם, גלידה לא היה. לא היה ארטיקים, לא היה גלידה, לא היה שום דבר. אז מה היו עושים? הם לוקחים את אבטיח, שמים אותו בבור, יקר, והם מוצאים אותו, זה הגלידה שלהם. אז הוא לא אכל עד ליל שני של ראש השנה. אבל מהדין, אם אדם רואה פרי ומתאווה לו, צריך, היה חתוב, אותו הרב היה מצמצם בפריטי וברך עליו שחיינו. הוא לא היה מתאווה. יש לו כוח כל כך גדול, שלא היה מתאווה לדבר הזה כולו. עוד דבר. לפי דעת שולחן ערוך, מביאים לפניו הרבה פירות. יש לפניו זית, ויש לפניו שאר שבעת המינים, ורוצה לאכול מכולם, מתחיל לאכול מזית. למה? ארץ חיטה וסחורה, הגפן, תאנה ורימון, ארץ זית שמן, הזית הוא הראשון, אחריו בא תמר. אבל אם אדם לא רוצה לאכול זיתים, ככה, בשבעת המינים, גם כן מקדימים את משבעת המינים לפני שאר אבל זה מדובר שנמצא הכל על השולחן. אבל כשבא אדם לחלק למשל, מביא לו בהתחלה בוטנים. אומר, חכה, חכה, תעמוד רגע. עד שהוא יביא לי בהתחלה את התמרים, אחר כך ניקח את הבוטנים. זה לא, הוא לא חייב לעמוד לך. תן לו שילך. הביאו לך בהתחלה את הבוטנים, ותברך על הבוטנים. אבל אם אתה רוצה להחמיר על עצמך, תחמיר, אבל לא עליו, תיקח את הבוטן, תשים אותו פה. תשים אותו בכיס שלך. כשיבוא התמר, תעשה מה שאתה רוצה. אבל להטריח את האחרים, זה אסור. ועוד דבר. כתוב, זה אלי ואנביהו. התנאה לפנה במצוות. אז כותב הרב פלא יועץ עליו השלום, כולו מוסר. הוא אומר, אדם שמביא פרי לבית כנסת, יביא פרי הכי יפה והכי נקי. הוא אומר, למשל, צימוקים. בזמנם, הצימוקים לא היו כל כך נקיים. היום הצימוקים כבר רוחצים אותם, שוטפים אותם, עושים, כבר הוכשרו לקבל טומאה. אז אומר, למשל, אדם מביא את זה, וזה לי ואמרו, תביא צימוקים הכי יפים, הכי טובים, הכי חשובים. עוד דבר, בבית של אדם, בביתו של אדם, מביאים למשל תפוחי עץ. אני אומר למשל, ייקח תפוח עץ הכי גדול והכי יפה, לברך עליו בורא פרי העץ. אבל בבית כנסת, לא ייקח את הגדול והכי יפה. מה יגידו עליו? רעבתן.
לא יגידו שלברך זה עיני ואין מיהו, אלא יגידו עליו רחתן, לכן הוא כאחד הכי יפה. בבית יעשה את הדבר הזה כולו, כלומר גם בפירות, ועוד דבר. אם יש לפניו צימוקים מהארץ וצימוקים מחוץ לארץ. יש לפניו תפוח עץ מהארץ, תפוח עץ מחוץ לארץ. קודם כל, תפוח עץ מחוץ לארץ, הטעם שלו לא שווה כלום. תפוח עץ של עץ, טעים מאוד. עם כל זה, צריך, בדיוק, יש לפניו שני סוגים של פירות, לא שבעת המינים, אומר הבח, תברך על הפרי שגדל בארץ. וכך החשיבות שלו יותר חשובה. קודם כל, עורלה, מעשר, תרומה, כמה מצוות קיימו בעץ הזה. עץ לחוט לארץ, נעשה בזה שום מצוות ושום דברים אחרים. אני פעם הייתי בחוט לארץ, באויו, והיה כנס גדול, ושם המנהג, האורח מברך בהתחלה, ואחר כך כולם עזבו לי יין, אוקיי, אויו, נעמה, עשו לי כל מיני חתומות, אז אני צריך לברך בהתחלה. אני לקח את היין, מסתכל, שם את הבקבוק. אומרים לי, אדוני, אתה צריך לברך הגפן, עד שכולם ישלו, אמרתי, לא, אני לא מברך. אני אוהב ינות של ארץ ישראל. יין של ארץ ישראל. עורלה, שמיטה, מעשר, תרומה, יקימו בו. אמרו, לא, וזה יין חשוב, זה ככה, של ארץ ישראל, אנחנו מוכרים אותו, $4, פה $20. אמרתי, דולר עושה בכלום, עקר היין. טוב, אז מה יעשו עכשיו? לא ישתו יין? אז הוא עשרו לאחראי על המטבח. אמר, כן, כן, יש לי איזה ארגז של יין. אף אחד לא לקח אותו של הארץ. אמרתי, תביאו אותו. אמרתי, רבותיי, אני עושה לוקח מזה, מברך עליו הגפן. כל מי שרוצה לקחת מהבקבוק הזה, שלי, צריך לשלם $100. ואם שלקחת בקבוק שלם מפה, צריך שלם הרבה דולרים. זה אין של ארץ ישראל, זה חשוב מאוד. כמו כל המצוות כולם. זה נכון, כמו כל המצוות כולם. ככה צריכים לזהר בדבר הזה כולו. עוד דבר. מביאים פרי תבועת, למשל, שיהיה נקי. אז שוטפו אותה במים. גם בבית שלך, אם משתפים במים, אתה צריך, דבר שטיבולו במשקה, צריך נטילה בלא ברכה. אז צריך להיזהר בדבר הזה גם כן. כלומר, אם רוצים, רוחתים את הפירות, גם תנגב אותם ותביאו אותם, לא רק תרחץ. ובכלל, בדבר של קדושה, כמה שיותר זה אלי ואנבאו, זה דבר חשוב מאוד. עד כדי כך, עד כדי כך, חזל אומרים, אדם יש לו עת, קולמוס נאה. קולמוס נאה לכתוב, ואני אומר לכמה אנשים, שקודמים צ'קים לצדקה. אמרתי לו, כסף לבנק שלך להוציא פרטי, תכתוב בעת פשוטה. אבל כסף לתת לצדקה, תכתוב בעת זהב. זה קולמוס נאה, זה שבח. זה אני ואני אביא לעשות את הדבר הזה כולו. וגם מעיקר הדין, אם שלושה שאכלו כאחד, עושים זימון, אחד מברך בקור רם, מוציא את החרים בידי חובה. אבל בפירות, אין קביעה לפירות. כל אחד ואחד צריך לברך ברכה אחרונה לעצמו. וגם צריך לדעת אם זה מארץ ישראל, מחוץ על הפירותיה או על הפירות. ואם לא יודע לברך, ואחד מברך ומוציא אחרים ידי חובה, אנחנו לפעמים נוהגים לומר, פלוני מברך, מוציא ידי חובה, בסדר, גם כן, יוצאים ידי חובה. בגמרא כתוב שהיה שמואל, היה חכם גדול, בקטנותו היה גלד קטן, היה פיקח גדול היה. אז יום אחד, היום, יושבים בלומדים, אז הילד הזה קטן, למד מה שהמורה לימד אותו, בקלות למד. אמר לו המורה שלו, הבן שלי מפונק, לא אכל. לקח אותו לו לאכול. בסדר, לקח אותו,
ואמר לו שמואל הקטן לבן של הרבי שלו, תעשה נטילת ידיים ותאכל. אז לא רצה, צעק עליו. שמואל הקטן צעק על בנו של הרב. הרב שמע, אמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, לא, לא, מה פתאום? אתה צריך לטול ידיים, כלומר על שמואל הקטן. צעק עליו, אתה לא מכה. הלך לאבא שלו, סיפר לו. אז היום, אם ילך לאבא שלו, סיפר לו, המורה נתן מכה, הביא לו משטרה, יעשו לו בצוהר, יעשו לו אותו, נתן מכות. אבא שלו בא, אמר, טוב עשה, מגיע לך מכות. אבל אבא, למה מגיע לי מכות? למה? מה, הוא אוכל ואני הבריא אותו לידיים? הוא אוכל אותי לידיים. אמר לו, נכון, בהלכה אתה צודק, אבל מגיע לך מכות. זאת אומרת, המאכיל, המאכיל לא חייב, האוכל חייב. תקנו, תקנו על, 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 על הדבר הזה כולו. אדם מתאר לו, באים הגמרא כתוב, היימן דבעל מביא חסידה לקיים מלידי אבות. ברכי אבות. בסדר, זה ודאי. איקב דאם מלידי נזקין, שלא יעשה נזק ברחוב לאחרים. מובן. איקה דאמרה מלידי ברכות. זה נקרא חסיד. מה? זה ככה. אם אני אברך על זה ברכה שלא רואיה, זה ברכה לבטלה. אם אני אשתה בלי ברכה, זה נגנב וגזלן. אז אם אתה לא למד הלכות, אתה לא יודע מה לעשות. אתה לא תשתה ולא תאכל. צריך לדעת ההלכה מתחלה. לדעת את הדבר, לכן אומר, היימן דבעל מביא חסידה, לקיים מלידי ברכות. המנהג הוא לאכול מאכלי חלב בשבועות. זה לא דין. לא להפוך את זה לדין ולעשות כל מיני חולות, בשר, חלב, עושה כל מיני חולות. אם אדם שותה חלב, יכול לשטוף את הפה שלו ולאכול בשר. אם אדם אוכל גבינה קשה, או גבינה צהובה, או קשקבן, או גבינה קשה, אז לפי הבן ישחי כל חודש שעה. אם אדם רוצה לאכול בשר וחק רוצה לאכול חלב שש שעות. אדם רוצה לאכול חלב ורוצה לאכול בשר, בחלב אמרנו, וזה לא בשר, את המפה צריך להחליף. לשנות מפה. או לשים מפת ניילון על זה. אדם רוצה לאכול בבוקר מאכלי חלב, ובצהריים מאכלי בשר, אז עליו לשים לב שהלחם הזה יהיה לחם אחר. לא אותו לחם של הבוקר. נגעת ביד שלך, הדברים האלה. עוד דבר. כל השנה כולה. אדם יש לו ממלכה עם שני כוסיות קטנות. אז יסמן כוסית אחת חלבית, כוסית אחת בשרית. למה? אוכל באמצע אחד בשר, אלא תפעל. היד שלו רטובה עם שומן של בשר, לוקח מעט מלח ושם על הבשר. המלח הזה נשאר בתוך המלח מעט מלח מלוח של בשר. חג הבא, תשים אותו על החלב, לכן צריך שניים. גם אם דם יש לו מלחה עם חורים וזכוכית, גם כן, חל חלבי, חל בשרי. שצריכים להגיד לבעלי האנשים האלה שעשו צבע שחור וצבע אדום או צבע לבן, שידעו בין חלבי לבשרי. הנוהג הוא של לעשות סימנים בכלי החלבי, חריצי חלב, הרמז, ככה עושים. בקיצור, בשבועות אדם צריך לדעת, רוצה לאכול בבוקר חלב, תאכל מאכלי חלב. רוצה לאכול לבן, תשטוף את הפה שלך. רוצה לאכול גבינה, בעיה. איזה גבינה, קשה, רכה, צהובה, מתחילים עם המועיות האלה. אתה רוצה הפוך, לאכול בבוקר מאכלי בשר, אחר כך מאכלי חלב, בעיה. אתה צריך בערב שבועות לקחת מברשת שיניים ולצחצח את השיניים שלך בלי משחה. לראות אם יוצא דם או לא יוצא דם. אם יוצא דם אסור לך, אתה צריך לשפשף, זה לא מועיל בדבר הזה כולו. יש
מהדין שני אנשים זרים באים למסעדה, אחד רוצה לאכול חלב, אחד רוצה לאכול בשר מותר, אבל שני חברים, שני אחים, איש ואשתו, לא. צריך לשים מחיסה בין אחד לאחד. מחדש בן איש חי, חידוש יפה מאוד. אדם בא הביתה, אשתו הולכה לישון, נגיד דוגמה בשבועות, הלכה לישון אשתו, עשה לו שולחן גדול, שמה לו פתק, פה זה מאכל חלבי, פה זה מאכל בשרי, ושמה באמצע חתיכת בקבוקים ריקים, מחיצה. אומר הבן איש חי, לא, אסור לך לאכול. אם יש שתי דעות, אז אתה יכול לאכול פה. אבל אם לא, אתה תוכל, אין, אתה חיים, אני יודע לאכול פה. אז אסור. כמה צריכים להיזהר. אנחנו לא מדברים כרגע אחרי הקבלה, שבשר זה דין וחלב זה רחמים. אנחנו לא מדברים, אנחנו מדברים לפי ההלכה. אין לך הלכה. בכל התורה כולה, שאסור לבשל, ואם בישלת אסור בהנאה. רק בשר וחלב. חוץ את בודכם, חוץ את בית כנסת, לבשל לגוי חזיר, אין בזה איסור. אבל לבשל בשר וחלב אסור. ואסור בהנאה, אסור באכילה, אסור בהנאה, כמה שחמור עניין של בשר וחלב. בליל שבועות אלה שרוגים כדעת הבן איש חי, כדעת השולחן ערוך, לא כדעת שולחן ערוך של רבנו זלמן ולא כדעת המשנה ברורה, אין לנו בעיות. אנחנו יודעים מתי בקוד השחר יזכר בטוב נעים זברות הסר ועזרה, יש לו דף עם שעות מודיע מתי בקוד השחר, מתי נטלת ידיים, מתי עוברים קריאת שמע, מתי בקוד התורה, הכל. יש מי שאומר, אתה לא ישנת, אין בקוד התורה. אתה לא יכול לברך. בקוד השחר, כן, אנחנו עושים את השיטה שלנו. נפקא מינה, למשל, דעת המשנה ברורה, דעת השחלוך של רבנו זלמן, אדם שלא ישן, אין לא יכול לברך בקוד התורה. אלא ישמוך על ברכות קריאת שמע. אמרתי, אם היה בדורנו, הייתי כותב בספר שלהם, שיבוא הסלם לספרדים, אנחנו נברך בכל התורה ונוציא אותו ידי חובה. לא יצטרך לעשות את הספקות האלה כולם. אבל זה, דבר הזה הוא עניין חשוב מאוד. יש מי שאומר, אתה כשתברך בכל התורה בבוקר, אתה תגיד, אני מכוון, לא לצאת את החובה, רק עשים בארבע שעות שאני אברך עוד הפעם. לא צריך כל דבר הזה, ענן שעדה, שעל זה אתה מתכווה ועל זה אתה חושב. אנחנו נוהגים בחתונות לעשות קניין, לעשות שבועה, וכמה אחדים הוציאו לעז עלינו. אתם לא בסדר, לא בסדר, מה אתם עושים, מה אתם לא יודעים? טוב, הבטן כתוב שולחן ערוך, טוב לעשות חרמים ושבועות. אכן אשכנזים יש להם חדרג דרבנו גרשום, אבל ספרדים אנחנו עושים להם. אז מישהו בא פעם ו... לא מצליח בעיניו. היה עליו השלום הרב חמציון הבשר, עליו השלום, כתב בצורה חריפה נגד אלה שמבטלים את הדרך הזאת. אמרו לו, זה חידושים שלכם. יום אחד אמרתי לו לחכם חמציון הבשר, עליו השלום,
אנחנו, אין לנו הקדמות, אבל יש לנו, אנחנו כתובה. בכתובה כתוב, שאנחנו קוראים, נשבע חתן שלא יחליף אותנו, כתוב יכול להחליף אותנו. אומרים, אתה רואה? הנה כתוב פה שבועה, נשבע חתן. משמע שיש דמי שבועה. אמר, זה טוב מאוד, זה רבי שלמה בן גבירול כתב את זה, אז יש לנו כבר תקדים מקודם לכתוב את הדבר הזה. אבל אנחנו לא רגילים, זכר בטוב רבי עזר, לא קורא את כל הכתובה, קורא רק קטע למעלה וקטע למטה, ואתה נשבע, את הקטע הזה כן הוא קורא, קוראים את זה אנחנו רק הקטעים האלה, ויש קוראים גם את העזרות. אנחנו סומכים על דעת הרב חידה, שאנחנו בלילה קוראים תרי"ג מצוות, ויש מחזורים שפעם התפסנו תרי"ג מצוות עם פירוש למטה, אבל היום בדרך כלל התרי"ג מצוות נמצאים התרי"ג מצוות שאדם קורא אותם, זה דבר חשוב מאוד, זה במקום העזרות שרגילים לומר אותם אחר הצהריים, עשה ולא תעשה. אבל עיקר העיקרים, אני צריך לקצר, עיקר העיקרים שבועות לאכול גשמיות, אבל כתוב נמי לכם, נמי לאכול. עיקר העיקרים ללמוד תורה, עיקר העיקרים לשמוח שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, בחר בנו הקדוש ברוך הוא ונתן לנו את התורה. אנחנו צריכים לשמוח ביום זה שאנחנו נהפכנו לבנים בחרים לקדוש ברוך הוא, לבנים בכורי ישראל. המקרה שאנחנו עושים את הדברים האלה, אז אנחנו יכולים להגיד ריבונו של עולם, אנחנו רוצים להביא ביקורים לבית המקדש, ביקורים. אנחנו בלי ברכה ולא נקרא, כתוב מביא ואין חורה. אנחנו בזמן הזה נביא, אם יבוא המשיח קרוב אנחנו נביא ביקורים ביום הזה, ולא נקרא, אין דבר, לא נקרא. שנה הבאה אנחנו נקרא עם הביקורים, ויהיה רצון שנזכה לביאת הגואל ובניין הראל ובניין בית המקדש במהרה בימינו אמן. וחנה בן חשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. אמן. אמן. יש במה רבה משפעי החיים בסבא שם עזרה פועה כל עזרה מהפרה אין עולה שלנו עם ישראל ואיפה אמן הגבאים בדרך כלל לא מרשים לעשות כאן מגביות, אבל אם הגבאים הפעם מרשים, ואם הם מרשים, משמע שזה דבר חשוב מאוד. אז הגבאים מבקשים, בכבוד. משפחה קשת יום, האישה עוברת טיפולים רפואיים, מצאים במצב קשה מאוד, אנחנו עומדים לפני חג שבועות של כאיש אחד בלב אחד, ומתוך התפשטות הגשמיות קיבלנו תורה, אז מתוך התפשטות המידות אנחנו ניתן בנתינה שלמה ונקבל ברכה מן המין שמיה. הרב נשאר לערבית, ושעני אצלך שיר חן בינה
ויולם ויער עומל את הכבוד הכבוד צלם שיער עם אשר זה ונסותי ויולם ויער עומל את הכבוד הכבוד צלם